ניסיתי ללכת בדרך זו. אמרתי בליבי, אם אצליח, יודו לי כל בני עמי. ואם אכשל, לא אדרוש משום איש להיות שותף לכישלוני. הדבר היחיד שהנני מצטער עליו, כי הרחקתי לכת עד כדי שלילה טוטלית של הציונות. דבר שאין לו צידוק לא עיוני ולא מעשי משום זווית ראייה שהיא, ועל כך הנני מביע חרטה. מה קרה עם סנה? יכול להיות. אני לא יודע מה שקרה עם סנה. לא יודע. לא יכול להגיד דברים, מה שאני חושב, מה שאני חושב בזה. לא, אני לא יכול להגיד דברים כאלה. כשראיתי אדם סעורי מהלך על חבל, והשאלה הייתה, היחיה האדם הזה? ייפול או יציל את עצמו? והייתה הרגשת רווחה והנחה שדמות כזו ואדם יקר ובעל ערך כזה בכל זאת לא נפל ולא התרסק. אילו לא היה נופל קורבן של הקונספציה שלו, לא הדברים היו מתגלגלים באופן טבעי, אז היום הוא היה עומד בראש מפלגת עבודה ולא שמעון פרס. אבל הוא הרס את עצמו. כל הפיות בירכו אותו כשהוא נולד, המחשפה לא הוזמנה, ואז היא קיללה אותו, והיא אמרה, הכל מה שהוא עשה, מה יעשה זה מושלם, אבל בעיתוי המכריע של הפעולה הקובעת של חייו, הוא יעשה טעות פטלית. The result of the crime, the tragic scene, is like a serious incident during the Blitz. The hotel housed the British Army headquarters and the Palestine government offices, and casualties were very heavy. 65 deaths are reported, and there is little or no hope of survival for any of the 58 missing. Nearly 50 others were injured. The Jewish terrorist organization, Irgun Zvi Leumi, openly admitted responsibility... פיצוץ המלון זימן לבריטים שעת כושר לפרסם יומיים לאחר ההתקפה ספר לבן, ובו הוכחות לאשמתה של הסוכנות היהודית לטרור ולאלימות ששררו אז בארץ ישראל. מפרסומי הבריטים עלה כי משה סנה, ראש המפקדה הארצית של ההגנה, הוא אחד מראשי תנועת המרי העברית. כי במברק סודי ששלח לדוד בן גוריון, משה סנה הוא שהציע ויזם תקריות אלימות נגד הבריטים. סנה מבוקש, אחד מן השלושה המבוקשים ביותר. האחרים שותפיו להנהגת תנועת המרי, מנחם בגין ונתן ילין מור. תעודת הזהות המנדטורית אינה מסגירה את דמותו האמיתית בתקופה זאת. רופא, נמוך קומה, הגלגל, עלה מפולניה לארץ ישראל בתחילת מלחמת העולם השנייה. יהדות פולין ערב המלחמה ובירתה ורשה. כאן מקום פעילותו הפוליטית של סנה הצעיר. תחילה הוא מנהיג סטודנטים, אחר כך חבר בסיעת על המשמר שבמפלגת הציונים הכלליים. עיתונאי מזהיר, כוכב עולה, המחליף בהיותו בן 24 את יצחק גרינבוים בתפקיד יושב ראש ההסתדרות הציונית של יהודי פולין. השלטונות לא ראו בעין יפה את פעילותו האופוזיציונית וגייסו אותו לצבא. לכאורה עיכוב בדרכו, בהתקדמותו הפוליטית. למעשה, קבעו גיוסו לצבא והשתתפותו בקורס הקצינים את עתידו בשנים הבאות. סנה משתתף במלחמה הטרגית של צבא פולין נגד הגרמנים. נסוג עם הצבא המתמוטט לכיוון מזרח, ונופל בשבי הרוסי. נמלט מן השבי, ובדרך ארוכה ומפותלת, מגיע לארץ ישראל. עזבתי צבא מובס כדי להצטרף לצבא מנצח, אמר סנה, וביקש להיכנס לשורות המתגייסים לצבא הבריטי.
בן גוריון מנע זאת ממנו. הוא העדיף להכניסו לחבורת ראשי ההגנה ולקדמו שם, בהכירו בסנה כוח עולה ואיש קרוב לו בהשקפותיו ובדרכו. הוא רכש את אמונו של בן גוריון. היו אפילו שטענו שסנה הגיע לשיעור אינטימיות עם בן גוריון אפילו מעבר למה שהגיע אליהו גולומב. המנהיג הצעיר נכנס למפקדה הארצית של ההגנה. תחילה היה חבר, וביוני 41 הוא מתמנה לראש המפקדה הארצית. שר הביטחון של המדינה שבדרך. נראה כאילו הוא צנח מלמעלה לתפקיד הרמה, וכי זהו מינוי פוליטי. מכשול נוסף בהשתלבותו בצמרת, היותו עולה חדש, אשר לא גדל עם הוותיקים. לא צמח בין השורות. הוא היה באמת שונה. כן, החקי, חקי משיק הזה, והניבת החקי, וכל ההופעה, קצת הגלגל, הוא לא היה משלנו. נוסח דיבורו היה שונה לחלוטין מהדברים שהורגלנו בהם. אבל יחד עם זה אני זוכר שהיה משהו שהקסים אותי. חמש שנים עמד סנה בראש ההגנה. בשנים אלו שינתה ההגנה את פניה. הוקם הפלמ"ח, וסנה עמד ליד ערש לידתו, דאג לאימוניו, לגידולו ולהרחבתו. אבל עד לסיום המלחמה לא ניכר בייחודו ובמעמדו. ההפתעה באה עם סיום מלחמת העולם השנייה. סנה הופיע בצד בן גוריון כמנהיג לוחם, אקטיביסט קיצוני, הקורא למאבק עד חורמה בכובש הבריטי. אנחנו צריכים להזיק לבריטים לא רק בארץ, אלא גם באירופה ובכל המזרח התיכון. הממשלה מתכחשת לנו, היא מוכרחה להרגיש את ידינו בכל מקום. משה סנה הוא אחד ממקימי תנועת המרי העברית, המשותפת להגנה, לאצ"ל וללח"י. במסגרת המשותפת פוצצו מסילות ברזל, חובלו מתקני תחנות רכבת, טובעו סירות ונפגעו מתקנים בבתי הזיקוק. סיסמתו לא רק כך, אלא גם כך. גם בהפגנות, בנאומים, בעלייה ובהתיישבות. בסוף יוני 1946, עורכים הבריטים מבצע צבאי לדיכוי תנועת המרי. עוצרים אלפי חשודים, מגלים מחבואי נשק, אוסרים את מנהיגי היישוב, וכל זאת רק כרמז ליכולתם להרוס את התשתית הביטחונית והמדינית. סנה, הנמצא במקום סתר, קורא לא להירתה ולא לסגת. ההתקפה הוכיחה כי השלטון רואה בכוחנו גורם רציני, ולכן הוא הגיע לכלל מסקנה שהוא את הכוח הזה מוכרח לשבור. ההיגיון המדיני מחייב להפעיל שוב את כוחנו כדי להוכיח כי כוחנו לא נשבר. הבריטים מבקשים את סנה. הוא הופך מבוקש מספר אחת. הנהגת היישוב, הכלואה בלטרון, רואה בהכבאו חוסר סולידריות עם המנהיגים הכלואים, והיא קוראת לו להסגיר את עצמו. הוא קיבל למעשה הודעות משרת ומאחרים להסגיר את עצמו למשטרה. הוא לא רצה. הוא אמר שהוא מוכן. בתנאי שבן גוריון יגיד לו שיסגיר את עצמו. בן גוריון הודיע לו לא להסגיר את עצמו. ואז זהו סנה בשיאו, כלוחם מחתרת, מנהיג נערץ. צמחו לו כנפיים, והוא שמח מאוד על הפופולריות שלו, שהיא הייתה מעטה כל עולמית, ושהיו לה הידים בקרב יהדות אמריקה. ובבת אחת קפץ אל דרגת האישים של בן גוריון, סילבר, ויצמן, לא מפני שציבור גדול הלך אחריו, לא מפני שהוא הקים מפלגה גדולה, אלא מפני שהאוטוריטה שלו ניזונה מהיותו במחתרת, מהיותו מבוקש. חיים ויצמן, נשיא ההסתדרות הציונית, פונה אל סנה ותובע ממנו להפסיק לאלתר את פעולות תנועת המרי. המאורעות האחרונים זיעזעו אותי עד עומק נפשי. אנחנו עומדים על עברי פי תהום. הכל
עלול להיחרב. דרישתו האולטימטיבית של ויצמן מתקבלת. סנה אינו יכול לקבל זאת, והוא מתפטר מתפקיד הרמה. אולם זהו מהלך טקטי בלבד. חצי שנה לאחר התפטרותו של סנה, ההגנה חדלה מפעולות טרור בארץ ישראל. חברי הנהלת הסוכנות שוחררו זה כבר מן הכלא הבריטי וחזרו לשולחן הדיונים. סנה בשורה הראשונה של מנהיגי היישוב, דמות בולטת, רבת עוצמה, שדרכו לפסגה צלולה. ואחרי שנה זהו איש אחר, בודד, מורד בקו המדיני של דוד בן גוריון. מה אירע לסנה בחודשים הללו? לאחר שהתפטר מתפקיד הרמה, יצא סנה בחשאי את הארץ בדרכו לפריס, אל בן גוריון. ממנו ציפה לתמיכה בהמשך המאבק בבריטים. הוא היה בטוח שהנה זהו הקו, והנה הקו של בן גוריון היה בדיוק ההפך. בן גוריון נחרד לאחר פיצוץ מלון המלך דוד, ושינה במפתיע את עמדתו. הוא לא הבין את זה. עולמו נחרף. האיש, או יותר נכון, המנהיג היחידי שלסנה היה אימון בו, זה היה בן גוריון. יומיים לפני זה הם סיכמו איזה דבר, והנה כעבור יומיים הוא מתרשם שהנה, אם הוא שינה דתו בן גוריון תוך יומיים, למה לא אמר לו, הם גרו באותו מלון, הם גרו ברויאל מסור? ההלם בשבילו היה כל כך עמוק שהוא לא היה יכול להשתחרר יותר מהרעיון שאחיו הגדול שהוא העריץ ושירת אותו והיה קשור בו בכל נימי נשמתו, שאחיו הגדול בגד בו. ואז האדם הזה נשאר בודד. כולם היו מאור אחת, כולם היו מאותה מפלגה, וברגע שהם ראו שבן גוריון מתחיל להתרחק מסנה, הם עשו אותו דבר. ואני מניח שכאן מתחילה הטרגדיה שלו. ואני מניח שכאן מתחיל החיפוש אצלו אחרי אלוהים אחר. משקלה של מוסקבה בהכרעה העולמית נמצא בסימן עלייה, ועלינו להביא לידי שינוי האוריינטציה הסובייטית כלפינו, כלפי הציונות. מברית המועצות מגיע אז לפריס יצחק, אחיו הצעיר של סנה. בחיסוי של איש ג'וינט, עסק שם בקשרים חשאיים בין הסוכנות לבין מוסקבה. ובואו, סיפר לסנה המופתע על פגישתו עם אנשי המשטרה החשאית הרוסית. הם הוציאו תיק, אבא, שנקרא דוקטור קליינבאום, סנה, ובו היו כל המאמרים שסנה מאז פולניה. כל מה שהוא אמר באיזשהו מקום שאפשר היה, שהרוסים יוכלו לדעת על כך. והם אמרו לו, בעצם זהו האיש שאנחנו מאמינים בו. סנה, הממונה על העלייה ממזרח אירופה, שאב עידוד מדברי האח. בסיוריו התכופים שם עמד על גודל השואה שפקדה את יהדות פולין, שבראשה עמד קודם עלייתו לארץ. במאמציו להציל את שארית הפליטה, מצב הרוסים בעלי ברית. לכן מיקד עתה את פעילותו בארצות מזרח אירופה. כשהייתי בפעם שנייה לבודפשט, תקופה קצרה, אחר כך הוא הגיע כבר למגע עם רקושי. ואחר כך עם טיטו, שאנשים שעבדו שנים בחיפוש מגע עם מנהיגים קומוניסטים לא הגיעו במשך שנים. זאת אומרת, היה בו איזה כישרון בלתי, אז הוא גם למד במהירות רבה את התורה על רגל אחת, ונעשה בקי גדול במרקסיזם לניניזם, כן. בדיבורו הופיעה המילה כוחות המחר לעתים קרובות מאוד, והוא דיבר בהתפעלות גדולה מאוד, יותר גדולה מן הממוצע ויותר גדולה מן המינימום ההכרחי, על התפקיד המשחרר שברית המועצות ממלא באנושות. והיה ברור שלא רק המאבק נגד הנאצים בימי המלחמה, אלא גם מה שהולך והתרחש בעולם אחרי הכרעת החיה הנאצית,
הרי הם יעמדו בראש כל הכוחות האנטי-פשיסטיים בעיצוב של עולם חדש. במלון שבו גר בפריס פגש את הו צ'י מין, מנהיגה של וייטנאם הלוחמת לעצמאותה. פגישה זו היוותה חוליה נוספת בעיצוב תפיסתו המדינית המתפתחת. הוברר לי כי המאבק שלנו בקולוניאליזם הבריטי ושלו בקולוניאליזם הצרפתי מסתעפים מאותו שורש של מאבק העמים נגד האימפריאליזם. התפנית שחלה בהשקפותיו מוצאת ביטוי בפגישה עם פעילי עלייה בבוקרשט. סנה הרצה מרקסיסטית אורתודוקסית על החשיבות המהפכנית של מאבק היישוב לעצמאות נגד האימפריאליזם הבריטי. לא ידענו, הוא ציוני כללי, הוא מעמיד פנים, הוא שחקן, תתהמה כללית. הוא אינו שחקן ואינו מעמיד פנים. בעולם המשתנה הצועד לדעתו לקראת מלחמה עולמית חדשה, סנה דואג לגורל העם היהודי, להצלתו מפני שואה נוספת. אנגליה היא נגד מדינה יהודית, אמריקה היא נגד מדינה יהודית, הציונות לא תוכל להתגשם במסגרת העולם האימפריאליסטי האנגלוסקסי, רק נגדה. עלינו להגביר את העלייה, להתקיף בעשרות אלפים, למלא את קפריסין שלא יהיה להם לאן לשלוח, שיבער נר התמיד של יציאת אירופה. בעת החלטת האום על הקמת המדינה, היה סנה בעיצומו של מאבק להעלאת 17 אלף יהודים ממזרח אירופה. בריטניה וארצות הברית חוששות כי בדרך זו מחדירה ברית המועצות אלפי קומוניסטים לארץ ישראל. בן גוריון ושרת מסכימים להפנות את האוניות ישר לקפריסין. תגובתו של סנה בלתי מתפשרת. ראיתי בכך קנייה לתכתיב האנגלו-אמריקאי. עוד מבשר תלות במעצמות המערב. סירבתי לתת הוראה על ביטול ההפלגה והתפטרתי מחברותי בהנהלה. למימוש השקפת עולמו מחפש סנה מסגרת פוליטית חדשה, והוא מוצא אותה במפלגת הפועלים המאוחדת. אנחנו עומדים עכשיו בפני התקפת דמים, אותה אני רואה כהמשך מלחמת האשמד נגד כל העם היהודי. מי האויב? מי רוקם את המזימה? האימפריאליזם. מן האוריינטציה הפרו-סובייטית שלו, זינוק אל מפלגת פועלים חלוצית, התיישבותית בארץ, בכל זאת היה מרחק מסוים, אבל כמובן שכל אחד ואחד באותו העת היה מתברך בהצטרפותו של גורם כזה וכוח כזה ואישיות כזו בשיעור קומתו של סנה. סנה אינו פועל בחלל ריק. האהדה לברית המועצות היא אז בשיאה. אנחנו התחנכנו על ברית המועצות המולדת השנייה, השאריות של מלחמת העולם השנייה, התמיכה של ברית המועצות בהקמת מדינת ישראל, השירים הרוסיים שכולנו שם, הכל מהשומר הצעיר, לא מסנה, לא ממקי. אל נשכח שכולם, גם יעקב חזן, אמר ב-49, שאם הצבא האדום יתקרב לגבולות ישראל, אנחנו נקבל אותו כצבא משחרר. I bring to the American people the warm greetings of the people of Israel and our gratitude for the unfailing sympathy of America with our efforts for independence and regeneration. המלחמה הקרה שהתלהטה בראשית שנות ה-50 עם פרוץ מלחמת קוריאה הביאה שינוי במדיניות המוצהרת של ישראל. בן גוריון הכריז כי אם תפרוץ מלחמת עולם לא תוכל ישראל להיות ניטרלית, וכיבוש סובייטי, אפילו זמני, הוא קיצה של המדינה ושל הציונות. סנה חשב אחרת. הוא טען שאין ספק בכך שהרוסים יבואו הנה. כאן יוכרז גורלו של העם היהודי. הרוסים יכולים להגיע למסקנות נוראות לגבינו, כמו שהם הגיעו לגבי ימים אחרים. יש להתכונן לכך, והדרך היחידה זה שכאן תפגוש את המפלגה,
קומוניסטית, ציונית במהותה, אם כי לא בשמה, נאמנה לעם היהודי, ושתנסה להביא בידי כך שהיישוב היהודי בארץ יוכל להשתלב במערכת הסובייטית הגדולה. והוא רואה את עצמו כמיועד למלא תפקיד זה. אני בטוח שהיו לו בשטרסה נימוקים פטריוטיים, שהוא יהיה המציל של היישוב מזעמו של משטר שרבים יראים מפניו ומפחדים ממנו. והוא הסביר לי ככה, אם אני הולך לכאן, אני אהיה או זה, כלומר מספר אחד, או שיקבל זה, כלומר כדור בראש. הרערתי חצי שנייה ואמרתי לו, משה, אתה עלול לקבל את שני הדברים כאחד, קודם תהיה זה, ואחר כך תקבל את זה. הוא הצטחק ולא יסף. במרס 1952 נעצר בפראג מרדכי אורן, ממנהיגיה של מפ"ם. הוא הואשם בריגול ובחתירה נגד המשטר הקומוניסטי. המשכתי מפראג את הנסיעה ברכבת לוינה כדי לעלות על מטוס לישראל. בדרך על הגבול, בתחנת הגבול, עלו שוטרים במדים אזרחיים עם קצין של המשטרה ואמרו שעליי לרדת איתם לחמש דקות בתחנה. הרכבת תחכה לי. ירדתי ואותן חמש הדקות נהפכו לחמש שנים של בית כלא. מפלגתו של אורן הגנה על חברה. לא כך, חשב סנה. ואני שאלתי אותו פעם, אבל זה אבסורד, האשמות הללו. יש כאן משהו שלא נדבק. אז הוא אמר קודם כל שהמשפט הסוציאליסטי הוא תמיד צודק. וכשלחצנו, מה זאת אומרת, תמיד צודק. זאת אומרת, תראה, בעוד 500 שנה הפרטים יישכחו. אבל הכיוון הכללי, שהוא בוודאי צודק, זה יישאר. ההיסטוריה אינה מסתכלת בפחים קטנים. כאשר שמעתי שסנה מגן על משפט פראג, זה בשבילי הלם, כי הוא האיש חכם. הוא לא היה חסיד שוטה, הוא היה יהודי שנון, ממולח. אז מה שסלחת לתמימים, לחסידים שוטים, לא יכולת לסלוח לאדם שהיה בו כל באצבע קטנה שלו. כל ההומור היהודי, כל השנינות. וכאשר הוא הצדיק את הדין, הייתה לי הרגשה שאני קורא הקריאה. אחר כך נתפרדו הדרכים, שנים לא אמרתי לו שלום. בתגובה על משפט אורן, משפטי פראג ומשפט הרופאים, הונחה פצצה בצירות הסובייטית בסדרות רוטשילד בתל אביב. הפגנת אהדה של הגופים השמאליים במדינה נערכה במגמה למתן את התגובה הרוסית הצפויה. ההפגנה הגיעה לכאן, המשלחת עולה במדרגות אלה, נכנסו לאולם ההמתנה תחת תמונה גדולה של סטלין עמת ירשוף, סביבו עובדי השגרירות. ירשוף ענה בנאום קצר, אני ידעתי שתבואו, אני יודע, ברית המועצות יודעת שיש לה כאן ידידים שעליהם היא יכולה לסמוך. שלושה ימים לאחר הנחת הפצצה נתקע ברית המועצות את יחסיה הדיפלומטיים עם ישראל. פראבדה האשים את שירותי הביטחון הישראליים בהנחת הפצצה. האווירה הייתה של עימות צפוי, וסנה אמר אז לחברו יעקב ריפטין, קובה, מוכרחים לרדת מהרכבת הציונית, כי עוד מעט תהיה התנגשות בינה לבין הרכבת של הקומוניזם. היה עימות אמיתי בין עולם קטן, זעיר, פרובינציאלי, האינטרס היהודי, האינטרס הציוני, האינטרס הארץ ישראלי מול העולם, מול העולם. הנה פה הכוח העולמי, המעצמה הגדולה שהולכת לרשת את כל העולם הקפיטליסטי, שהיא הולכת לכונן בעצם את עולם החירות, עולם החופש, עולם המחר. בשביל זה כדאי גם להקריב את מפ"ם וכדאי גם להקריב את הקיבוץ הארצי, ולא אכפת אם הקיבוץ הארצי ייהרס, ואנחנו שנינו צריכים ללכת יחד. וכמובן אני שללתי את כל עמדותיו. התקוממתי נגד הרעיון הזה שנקריב על מזבח החלומות האלה את התנועה.
ולמעשה נפרדנו אז. נפרדנו לא רק פוליטית, נפרדנו גם אישית. ואני לא יכולתי להקל את עצם הרעיון שאדם יכול לבוא ולהציע שעל מזבח של חלום נהרוס תנועה שבנינו אותה ושבנתה כל כך הרבה בארץ ושכל כך אמנו בתפקידה ובשליחותה. הרגשתי שזה קרע בלתי מתגשר. באתי אליו יום אחד, אמרתי לו, תראה סנה, אני בא להיפרד ממך. אני הגעתי לידי מסקנה שזו דרכך ואתה מוביל להתאפסות של עצמאותנו הרעיונית, הרוחנית, הציונית. אינני יכול לקבל את זה. דרכנו נפרדות. אני אפעל להוצאתך למפלגת הפועלים המאוחדת. החל מאבק בלא פשרות. סנה ותומכיו מזה, הקיבוץ הארצי והקיבוץ המאוחד מזה. על קיבוץ יד חנה, שרוב חבריו תמכו בסנה, נערכה התקפה של ממש. אנחנו מעריכים שהשתתפו בהתקפה הזו כ-200 חברים מקיבוצים שונים של קיבוץ המאוחד, כולל סמינר הקיבוצים של קיבוץ המאוחד. ולמרות הצעקות שלנו ושאלות שלנו, מה אתם רוצים, מה אתם מחפשים פה, ללא תגובה, ללא מילה, הם הטילו לצעוד לכיוון החדר אוכל הישן שהיה קיים. ואנחנו, מה שיכולנו עשינו, צלצלנו בפעמון הזקה וכמה חברים באו, וללא מילה ישר רצו לפרוץ לחדר אוכל. הטיהור בהנהגת מפם לא איחר לבוא. לא חסתי על הסנה שעה שקם להבעיר את היער, אמר מאיר יערי, מנהיגה של מפם. אספות הבחירות לאחר שסנה כבר הלך בדרך שרבים איתנו ראו בדרך של טעות איומה, גם ראו בזה דרך של בגידה, אז מישהו צעק לגלילי באחת האספות, אתה הבאת אותו. אז אמר, אדוני נתן ואדוני לקח, איש אמנוי המבורך, ויפה איך שהוא מכיר את הביניים. בחודש מאז 1953 מת סטלין. כל מחנה השמאל בארץ הרכין דגליו. עיתונה של מפם הופיעה במסגרת שחורה. ביטוי נוקב ומרשים לאבל נתן משה סנה. בימי אבל קודרים אלה, אחת גמרנו עומר בליבנו. כל מחשבה, כל דיבור, כל תוכנית, כל מעשה, לכוון על פי תורת האמת שהוריש לנו המנוח בן האלמוות. עם סילוקו ממפם הקים סנה את חטיבת השמאל, מפלגה שהתקיימה פחות משנה והקיפה את חסידיו הנאמנים של סנה. בניגוד לדריכה במקום, סנה הציע צעידה. לא היה מקום אפילו להתלבטות בנושא הזה, כי סנה אמר דברים ברורים מאוד, דברים של אנליטיקון, של אדם חושב, משכנע מאוד. והדעה האחרת הייתה בנויה רק על הטלת דופי באיש. על רקע פרשיות הריגול שהסעירו את המדינה, היו שטענו כי גם סנה נלכד ברשתם של הרוסים ופועל בשירותם. אנחנו ידענו מה כוחה של העוצמה הזאת לשלב אדם ולפתות אותו, ולאט לאט להכניס אותו מן הסימפתיה ומן ההזדהות הרעיונית אל השירות המודיעינית. ואנחנו לא רצינו בקשרים אישיים של אף אחת, ודאי ודאי של סנה, אבל הוא חמק ועמד על דעתו בתקיפות רבה, ומעבר לכל הסיכומים הציבוריים הוא גם קיים את הקשרים האישיים הבלתי אמצעיים ללא עין מלווה נוספת, והדבר הזה עורר מורת רוח וכמובן העמיק את החשדות שהיו קיימים שפה מתרחש איזה דבר שאיננו פתוח. הנושא איננו בתחום הבלשי ולא בתחום של השירותים החשאיים. הנושא הוא רעיוני פוליטי. כאן היה ריב, היה עימות, היה קרע. זה לא רציני לצמצם את העניין. זה מיעוט הדמות של הטרגדיה שהייתה פה.
בתקופה זו סנה מסתגר בביתו. מאיימים על חייו. בני משפחתו מפונים מן הבית. חסידיו מקיימים משמרת הגנה סביבו, בבית ובחוץ. סנה הפך לאדם המושמץ ביותר ביישוב. האדם הקטן והאדם הגדול כאחת, ראו בו בוגט, עזב את הסתדרות הציונית, עובר לקומוניזם. לא הייתה התחשבות, טולרנציה, כלפי אדם שרשאי לשנות את דעותיו. היינו יחד בכנסת, היינו נפגשים, עוברים אחד על יד השני, לא רק אני בצורה יותר מחמירה משאחרים, לא היינו קיימים אחד בשביל השני. נראו כאן אנשי הפלמ"ח, ראשוני הרמטכ"לים. סנה לא הוזמן. מי שהיה 5 שנים ראש המפקדה הארצית של ההגנה, נעדר משורות מקבלי האות. ראש הממשלה ענד את האות לרמטכ"לים של צה"ל, לחברי המפקדה הארצית ולבני משפחות מפקדים. הלכו ורבו המאשימים את סנה כי נאמנותו הפוליטית הרחיקה אותו מעמו וממדינתו, וכי אינו אלא עושה דברם של הרוסים. אני את ההסבר הזה לא קיבלתי לא אז, ואני דוחה אותו גם היום, שאילו היה סנה מודרך בתור סוכן על ידי המפקדה הקומוניסטית, זה הדרג גבוה מאוד, כל מהלכיו היו השונים לחלוטין. להם היה יכול להיות עניין רב יותר שסנה יישאר דווקא בתוך, היית אומר, המפה המרכזית, ציוני כללי, או אפילו לכל היותר חבר מפאי, להישאר במרכז העניינים. איש כזה, בממד שלו, בכישורים שלו, יכול היה בהחלט להגיע לתפקידים מרכזיים במדינת ישראל, בממשלה, ואפילו היה לו סיכוי, היית אומר, פוליטי, להגיע להיות ראש ממשלה. למה היו מבזבזים הקומוניסטים, או ברית המועצות, סיכוי כזה, כדי במקום זה להשיג עוד אחד, עוד קומוניסט אחד במדינת ישראל? אני חושב שזה דבר מופרך. הוא היה סטליניסט אשר בלי כל ספק, כל צל שספק, שבפנימיותו, בשכלו הרף, הוא ידע שהוא מגן על דבר שלא ניתן להגנה ולדבר שיש פה יותר, יש פה פסול רב. אבל הוא החליט החלטה אינטלקטואלית, החלטה שכלית, רציונלית, שהוא מוכרח להסתהות עם הדבר הזה, הסתהות טוטלית, כדי להפגין את צדקת הדרך שבה הוא דוגל. קודם הצטרפותו למפלגה הקומוניסטית הישראלית, חיבר סנה את מסמך הכניסה לעולם הקומוניסטי. סיכומים בשאלה הלאומית לאור המרקסיזם-לניניזם. ובו, כך נראה היה, נתן גט לציונות ולתנועה הציונית. בסוף שנת 1954 הצטרף סנה למפלגה הקומוניסטית הישראלית. שהאוניית הקרב פוטיומקין עזבה את הצי הקיסרי הרוסי הצריסטי ב-1905, והאונייה הזאת עם הצוות הצטרפה למחנה המהפכה. ואנחנו קראנו לו פוטיומקין, גם שמן, גם האונייה הייתה שמנה, וראינו במעבר של סנה מן הציונים הכללים, ממפ"ם אל השמאל הרבולוציוני, כפי שחשבנו אז, ממש הגבלה להרפתקת האונייה הזאת. שמחנו על בו באופן מיוחד החברים הערבים שיוכלו להצביע ברחוב ערבי, הנה אחד מראשי הציונות בא אלינו. 3 שנים היה חבר מן השורה, עיתונאי בכל העם, אחר כך חבר מערכת. וכשהיו מביאים את המאמרים הראשיים שלו מהבית, והיו קוראים אותם, היו מצנזרים אותם. ולפעמים היו צנזורים כל כך טיפשיים שאנשים לא הבינו מה בדיוק כתוב. פעם תופיק טובי. פשוט מחק קטע, ולא הבנתי מדוע את זה הוא מוחק. לא היה לזה שום... זה לא היה... זה היה הרמלס. אבל על ידי המחיקה הוא שיבש את המשפט, הוא נטרל את הרעיון. ולא הבנתי מדוע הוא מוחק, וטלפנתי לסנה ואמרתי, תראה, הוא עשה לך פה משהו, אני לא מבינה למה. סנה לא התבייש והרים טלפון אל תופיק טובי ואמר, תגיד, למה מחקת? לא הבנתי את המילה בעברית, אז החלטתי ליתר ביטחון, אני אמחוק. היה יחס חשדני מאוד. רק בוועידה ה-13 של מקי נבחר לוועד המרכזי וללשכה המדינית.
בפברואר 1956 התכנסה במוסקבה הוועידה ה-20 של המפלגה הקומוניסטית הסובייטית. זו הייתה הוועידה הראשונה מאז מותו של סטלין. כלפי חוץ נראתה כוועידה רגילה, מלווה בסממנים השגרתיים. אבל בחשאי, בנאום שהוגדר סודי, שמעו צירי הוועידה את גילויו של ניקיטה חרושצ'וב על פשעיו של סטלין, עריצותו, שגיאותיו. אמרנו, הנה הוועידה 20 היא פותחת דרך לליברליזציה, עכשיו התנועה הסוציאליסטית והקומוניסטית יוכלו באמת לכבוש את העולם, מפני שאיש לא יפחד מהם. אז הוא אמר, תחי הוועידה 19, כלומר הוועידה האחרונה של סטלין, החמורה והנוקשה ביותר. כאשר אחד החברים היהודים במאקי באסיפה, כאשר נתגלה רצח הסופרים היהודים ברוסיה, הביע צער על זה, קרא לו סנה מעל הבמה. עלינו להיות מציאותיים, ומוטף לטעות עם ברית המועצות 10 פעמים, מאשר פעם אחת לטעות בלעדה או נגד דעתה. בהונגריה פרשו שלא כהלכה את הוועידה ה-20. ההונגרים ניסו להשתחרר מעול הסובייטים, ופלישת הטנקים הסובייטים הייתה בלתי נמנעת. שוב חזרו הסיסמאות הישנות, התקוממות הרפתקנית של אויבי הקומוניזם, ומשה סנה כינה את המורדים פשיסטים המודרכים על ידי האימפריאליזם. עמד לפניך אדם פתאום אטום, והיה ברור לך שהדבר הזה זו מסיכה, זה עשוי, אתה לא יכולת לקבל את התמורה הזאת של אדם פתוח, אינטליגנטי, כופר, חופשי, מבריק, פתאום מכניס עצמו למיטת סדום ומקבל הנחיות ממוסקבה, מקבל הנחיות של איזה החלטות חנותות שאין להם שום היגיון, שום קשר למציאות הישראלית והעולמית, והוא חוזר עליהם כתוב, כי אתה לא יכולת להתייחס לעניין הזה ברצינות, ולא היה בזה בסיס לאיזושהי שיחה אפילו בין ארבע עיניים. בשנה זו כבר היה בצמרת מקי, חבר כנסת מטעמה, ואחד ממתווי דרכה. בשנים אלה מעמיקה ברית המועצות את חדירתה הצבאית והכלכלית במזרח התיכון. מצרים זוכה לסיוע נרחב. עסקות נשק נחתמות ובריתות ידידות עם מדינות ערב נחרטות. על רקע השינויים וההתעוררות בעולם הערבי, מגלים שירותי הביטחון פעילות חשאית של החברים הערבים במקי. פעילות שמטרתה הפרדת הגליל המאוכלס ערבים ממדינת ישראל. אנחנו ראינו בזה סכנה רבה מאוד, וכמובן גילינו שהיהודים אין מושג מההתארגנות הזאת, ואז אנחנו החלטנו למסור את הדברים למנהיגים היהודים שהיו באותו זמן סנה ווילנר. וילנר קיבל את זה גם כן בזעזוע, אבל התיישר מהר מאוד עם הקף כקומוניסט הדוק וכדיאלקטיקן מדרגה ראשונה, הוא מצא תקף את הפתרון להשתלב חזרה, להתיישר עם הקו, ואילו כנראה שיצור סנה זה ישיר משקל רציני ביותר, במיוחד שהוא כבר אז חשד או נוכח לדעת באוריינטציה הפרו-ערבית המובהקת של מוסקבה, ולי להתחשב מה יקרה למדינת ישראל, לטוב ולרע. סנה חש לברית המועצות בניסיון לברר את כוונות הסובייטים. האם כאן ראשית המפנה של סנה מן הקומוניזם החוצה? בשדה התעופה במוסקבה הוא פוגש באקראי את שגריר ישראל יוסף אבידר. כשקראו כבר לעלות למטוס, היה בסך הכל איזה 30 דקה פגישה, אני אומר, אתה ודאי תתעכב במוסקבה, אנחנו נחזור בעוד 10 ימים, נמשיך, נפגש, תבוא אלינו. הוא אומר, לא, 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 אני לא מתעכב, מהר הביתה, אני רוצה מהר הביתה. ואני זוכר את זה כל כך טוב, זו הייתה הדגשה כזאת, אורח של המפלגה הקומוניסטית, אחד המנהיגים או המנהיג של המפלגה הקומוניסטית בארץ, מהר הביתה, והרגשת שקר לו שם, פשוט הרגשת שקר לו גם בשמחה הזאת של הפגישה. בשובו לישראל הוא מבקש להיפגש עם מנהיגי מפ"ם. והוא הפתיע אותנו, כי אנחנו חשבנו שנקבל דין וחשבון מתקתק על הישגיה של ברית המועצות, ובמקום זה קיבלנו דין וחשבון עצוב מאוד על פגישותיו עם מנהיגי ברית המועצות.
פגישותיו שעיקרן היה ניסיון לקרב אליהם את ההבנה של הנעשה בארץ והבנה לגורלו של העם היהודי. ב-16 ביוני 1963 התפטר דוד בן גוריון. שביעות הרצון של סנה הייתה רבה. הוא ראה בהתפטרותו ציון דרך, סוף תקופת שלטון היחיד של דוד בן גוריון. את ראש הממשלה החדש, לוי אשכול, הכיר סנה מתקופת עבודתם המשותפת במפקדת ההגנה. ממנו ציפה למדיניות חוץ וביטחון נוקשה פחות, אשר תביא לידי שיפור היחסים עם ברית המועצות. ואכן בעקבות תקרית גבול ליד קיבוץ יד חנה מול טול קרן, אין לוי אשכול נוקט פעולת תגמול. למרות זאת, ממשיכה ברית המועצות לתקוף את ישראל. סנה ואנשיו אינם יכולים עוד להשלים עם הקו הסובייטי. התברר לנו שהתרחשים כאן דברים מוזרים ואיומים. למעשה, רצו לשכנע אותנו הוגים מסוימים במפלגה הקומוניסטית, שאנחנו למעשה האשמים בזה. בצורה זו או אחרת, רצו להקל כנראה את מלאכת דוברינין במועצת הביטחון. ואנחנו לא היינו יכולים להסכים שפשוט יזייפו כאן עובדות. לא ייתכן שהעובדות, צריך להתאים את העובדות למציאות. וכאן משהו לא מתיישב אצלנו. הפילוג במקי היה בלתי נמנע. סנה אינו משלים עם תמיכתה החד צדדית של ברית המועצות בערבים. הוא נוסע פעם נוספת לברית המועצות בניסיון לשכנע את מנהיגי הקרמלין בצדקת ישראל. לאחר שיחה ארוכה עם סוסלוב, האידיאולוג הסובייטי הראשי, הוא חוזר ומספר על כך למנהיגי מפ"ם. אני זוכר שהוא אמר לנו, ישבתי עם הגוי הזה, חכם מאוד, 12 שנה, הוצאתי את נשמתי ולא השגתי שום דבר. הוא לא מבין כלום, ביסודו של דבר הוא אולי אפילו אנטישמי. אינני יכול לומר זאת שהוא אנטישמי, אבל חוסר הבנתו הגמורה לבעיות העם היהודי, חוסר רצונו להבין ולהזין, הייתה נוראה. ונפרדנו כפי שהתחלנו. הוא בשלו, אני בשלי. והגעתי למסקנה שאין כל תקווה. ערב מלחמת ששת הימים. ברית המועצות מאשימה את ישראל בריכוז כוחות בגבול הצפון כדי לתקוף את סוריה. בעצה אחת עם לוי אשכול, נפגש סנה עם השגריר הרוסי צ'ובחין, בתקווה כי יוכל להעמיד את הרוסים על טעותם. תשובתו של צ'ובחין הייתה חד משמעית. ישראל מחרחרת מלחמה, אך היא תובס בתוך 24 שעות. מלחמת ששת הימים הייתה לישראל מלחמת הגנה לאומית מובהקת. ולכן הייתה זו אחת המלחמות הצודקות בהיסטוריה האנושית. פגישה לפני האחרונה הייתה כאשר נערכה אזכרה ליצחק שדה באחד התרבות בתל אביב, והוא זמן לבוא. זו הייתה המכילה הרשמית כביכול. והוא בא עם אפרים בנו, מסביב ועטו עליו ללחוץ את ידו. פתאום הוא חזר אל המחנה שהוא הנהיג אותו. הייתה איזו הרגשה של התרגשות באוויר. כאילו, הבן העובד שב, כן, האח הטועה. הוא גם פתאום מחדש, כאילו מחלו לו, כאילו בכלל אמרו, אתה איזה טעות דפוס. כאשר באוגוסט 68 פולשים הרוסים לצ'כוסלובקיה, ויאן פלח שורף עצמו במחאה על הדיכוי, מגיב סנה. אנחנו עם יודעי אש קידוש השם. אנחנו אומרים ליאן פלח, אחינו אתה. הוא העלה את עצמו כלפיד האור לפני העם. הוא השליך נפשו מנגד כאבן אלי מתרס. כדי שאנחנו, האנשים החיים, לא נאבד התקווה. הודות ללפידים חיים כאלה, אין אנו מאבדים את התקווה. כאן כי תקווה ללא מאבק היא אשליה. גם תקווה בלוויית מאבק היא ודאות העתיד.
מערכת הבחירות של 1969, מערכת הבחירות האחרונה של סנה. הוא מתייצב בראש מק"י לכנסת ונבחר כנציגה היחיד. באחת הסעיפות ניגש אליי איש מן הקהל ואמר, כל הכבוד למק"י, הייתי מצביע הפעם בעדכם, אבל הקומוניזם העולמי הוא שמפריע לי לתמוך בכם. עניתי לו, ידידי, אתה טועה. אותם הדברים המקוממים אותך בקומוניזם הרוסי, הסיני או אחר, דווקא בגלל אותם דברים אתה צריך לתמוך במק"י, מפני שמק"י התקוממה על אותם הדברים. היא נאבקת נגדם. אם אתה רוצה להביע מחאה, זעם, על עיוות הדין לגבי ישראל, העם היהודי, או על משטר נהדר דמוקרטיה, או על הפלישה לצ'כוסלובקיה, התמיכה במק"י היא הביטוי המובהק לכך. כשם שרקח מבטאת הזדהות עיוורת עם כל הסילופים של הקומוניזם, כן מק"י מבטאת את המרד בסילופים ובמסלופים. אך למרות האהדה שזכה לה בציבור, עמד בראש מחנה שהלך והצטמק. אני חושב שנפשו הייתה חצויה בין שני רגשות. הרגש האחד היה הסיפוק מן האומץ שגילה לחזור, לעזוב את הקומוניזם, ומצד שני הריקנות הציבורית. הוא לא חלש על שום דבר. היה מוקף כמה חסידים שרידי מק"י. זה לא היה אותו סנה שהיה רגיל לצעוד בראש. בן 62 חלה סנה במחלת הסרטן, וממנה לא קם. בשבועות האחרונים פגש סנה אישים שונים, וערך עמם את חשבון דרכו. והוא אמר לי, אמר לך את האמת. אני הייתי קומוניסט ונשארתי קומוניסט. אני מאמין בחזון הקומוניסטי. אני אינני מאמין שיש עתיד לחברה האנושית בלי הגשמתו. ברית המועצות לא מגשימה את החזון הזה. אני שולל את המשטר של ברית המועצות, גם את המשטר הפנימי וגם את המדיניות שלה בחוץ, באופן מיוחד המדיניות שלה במזרח הקרוב, ובמיוחד שבמיוחד את יחסה ליהודים. ואינני רואה בזה, אין לזה תקנה. עדיין, והיום. פעם האמנתי שאפשר, אתה זוכר את שיחתנו בירושלים. חשבתי שנוכל להתגבר על כך. למזלנו הם לא הגיעו הנה, טעיתי, אבל הם עוד יכולים להגיע. אני הלאה ממשיך לחלום על הקומוניזם, אבל אני חושב שאדם שחולם חלומות ולא מנסה להגשים אותם, הוא למעשה בוגד בחיים. שאלתי אותו, סנה, תסביר לה איך יכולת לכתוב ספר כל כך נורא נגד הציונות. אמר לי, חזן, אתה מכיר אותי. אני יכול להסביר לך מדוע. לכל ההסברים שלי אין כל ערך. זאת הייתה שגיאת חיי הגדולה. הסיבה, לאחר שהחלטתי מה שהחלטתי ונכנפתי לעולם הזה, למדתי לדעת שהעולם הזה מכיר רק שני צבעים, או שחור או לבן, באמצע אין שום צבע אחר. אם אני רוצה באמת להגיע למה שאני רוצה להגיע, אני צריך לבחור. עשיתי את מה שעשיתי. טעות חיי הגדולה. ולא כל הצדקות ולא כל הסברים. רק דבר אחד תרשום בפניך. אני בחיי לא עשיתי שום דבר למען הקריירה שלי. לא היה לי אף פעם חשבון אישי. גם הפעם הטעות הזאת הייתה טעות למען עניין, לא למעני. טעיתי, שגיתי. חבל, מה אפשר לעשות? נצטרך להילחם בבריטים כדי להשיג את המדינה היהודית, כמובן. להילחם בערבים אם ינסו להתנקש בה. דוקטור סנה, כמובן. דוקטור משה סנה, אנחנו נזמין אותו להיכנס לכאן בבקשה. מה שאני יכול להגיד, שכאשר סקרתי איזה מפקד, עם גדול, עם קטן, עם של ממ"מים, עם של ממקפים, עם של תוראים. דבר אחד ידעתי, על הנוער הזה אפשר לסמוך. מה שאני מוכרח להודות ולהתוודות,
לא חלמתי על כך שנגיע למה שהגענו. מה שהגענו עובר על כל חזון שהיינו מסוגלים לחזות בימים ההם. הגיעו הרי לאוזני ביטויים כגון הלך לנטוע בחרמי זרים, היה לאחר וכיוצא בזה. לא הגיבותי על אמרות אלו בכתב או בעל פה, כי לא ראיתי צורך להתנצל, מפני שבאותה תקופה הייתי נאמן לעם היהודי ולמדינת ישראל לא פחות מאשר בכל התקופות האחרות של חיי, אלא בדרך אחרת. שמש העולה דרכנו שוב בונה מדרכה אנו צופים לקראת שעה גדולה זקוף הראש נפשנו עוד לא שחה אנו צופים לקראת שעה גדולה זקוף הראש נפשנו עוד לא שחה חוצבים אנו גורל ביד רמה נושאים בלב תקווה יוקדת זוכרים כי יש לנו אומה אנו יודעים כי יש לנו מולדת אנו זוכרים כי יש לנו אומה אנו יודעים כי יש לנו מולדת הולכים אנו לקץ של הנחה חלום חירות קטר נגשימה אנו דוגלים בעוז בשם מחר וטור אל טור תלך תמיד קדימה אנו דוגלים בעוז בשם מחר וטור אל טור